טוב, שלום רב, וזמן טוב, והכל טוב, ואנחנו מתחילים את מאמר שני. האם אני נשמע טוב לכולם? אני צריך לשפר את השידור. מי כן, הכל טוב. שיסמן לי, מי שיסמן לי. שומעים טוב, רב. שומעים טוב, בסדר. טוב. טוב, נתחיל לקרוא. שלחתי לכם, אני מבין שנאוריי שלחת לכולם את את התוכנית. המאמר שני? כן, שלחתי לקבוצה של הישיבה. בסדר, טוב. אז אני קורא מהתרגום שלי כבר, אתם מבינים? לא משנה, מי שאין לו, אז זה יכול גם מהתרגום של הרב שלת או מכל תרגום אחר, ואתם יודעים שזה לא כל כך רחוק. ואחרי כן, כנזכר בספרי ימי כוזר, גילה המלך הכוזרי את סוד חלומו לווזיר אשר לו. והחלום חזר, ונאמר לו בו לבקש את המעשה הרצוי לאלוהים בהרי ברסן. הלכו שניהם המלך ושר צבאו אל הערים ההם אשר במדבר על יד הים, ושם בלילה מצאו מערה שלכל שבת כדי לשבות היו באים אליה אנשים מהיהודים. והם התוודעו עליהם, קיבלו את תורתם, נימולו באותה מערה, ושבו אל ארצם נאמנים לדת היהודים. אך בתחילה התחכמו להסתיר את אמונתם ולגלות סודם לאט לאט ליחידי סגולה. הרי שרבו, אז גילו מצפונם, והתחזקו על שאר הכוזרים, והכנסו בתורת היהודים, הזמינו והביאו חכמים וספרים מכל הארצות, ולמדו את התורה. הם הצליחו, גברו על אויביהם, וכבשו ארצות, אוצרות התגלו להם, וצבאם התרבה למאות אלפים, אהבתם את התורה, והיכספם את בית המקדש, הביא אותם להקים תבנית המשכן אשר עשה משה. הם היו מכבדים את אזרחי ישראל ומתברכים בהם, כאשר נזכר בספריהם. וכאשר למד המלך התורה בספרי הנביאים, לקח לו את החבר ההוא לרב, והיה שואל אותו שאלות העבריות. ומתחילת מה ששאל אותו היה על השמות, המידות והתארים המיוחסים להשם, שנראה בקצתם מן ההגשמה. אם ריחוק הדבר הזה אצל השכל, וכן מרחקת אותו התורה במפורש. אז כן, עוד פעם ונעיין בפסקה. אז הפרק הראשון, הנושא שלו זה התגיירות במערה והמהפך הלאומי הכללי. אחרי כן, כלומר, אחר כל מה שהתבאר במאמר ראשון, מתוך הכשרתו ועל בסיסו נבנית הקומה הבאה במאמר השני. אומנם כבר בסימן צדיק ח' במאמר הראשון קורא המלך מצאתי את אשר חיפשתי. אך כאן הוא מתגייר למעשה. אומר לנו רבנו בזאת, שרק אחרי הבירור היסודי של מאמר ראשון אפשר להצטרף לעם היהודי בצורה שלמה. מתוך בירור המסכת השלמה שמגדירה מהו ישראל ומהי יהדות, שמתוך כך אפשר לעמוד על מי הוא יהודי. רק מתוך כך יכולה ההצטרפות לעם ישראל וליהדות להיות אמיתית. מתוך עמך עמי, אלוהיך אלוהי. אז זה ברור. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה היסודית, למה, זאת אומרת, בהתאם לקו שאנחנו נוקטים בו מתחילת הלימוד שלנו בספר, שאין מקריות בשום דבר, אין מקריות בקדושה ואין מקריות בספר קודש קדשים כזה, שנכתב ב...
ברוח קודשו של של הכוזרי, רוח השם דובר בו, ובמדרגות כאלה של של רוח הקודם אין מקריות, אין מקריות, ואנחנו פטורים מן השאלה האם רבי יהודה הלוי חשב על כל מה שאנחנו מעלים על דעתנו, על כל מה שאנחנו מוצאים בו, במקום שאנחנו מוצאים שם עמקים בדברים חכמים, בדברים מוסריים, דברים מתאימים לרוח התורה. אז אנחנו פטורים מן השאלה אם רבי יהודה הלוי חשב על זה. כי מה שלא תהיה התשובה, בין שהתשובה היא תהיה שהוא חשב על זה, מה שבהחלט יכול להיות, וזה עשה, וזה נכתב מתוך כוונתו, ובין אם נגיד שהוא לא חשב על זה. הוא לא חשב על זה, אבל הקדוש ברוך הוא חשב על זה. ורוח השם נוססה בו. ולגבינו, אז אנחנו, כשאנחנו רואים את, את הספר הזה, את קודש הקודשים הזה, כמו שמתקבל במסורת האומה, אז לגבינו אנחנו עוסקים בזה בעיון מדוקדק, בכל מה שאפשר לדעת. ושוב, כמו שאמרתי, במקום שזה הגיוני, מוסרי, תורני, אמוני, מתאים אל הגובה הרעיוני שהולך ובונה אותנו על פי רוח התורה, אז, אז הקדוש ברוך הוא התכוון שאנחנו נלמד את זה מתוך דברי קודשו של רבי יהודה הלוי. אז כן, אז במסגרת הגישה הזאת, אז ההתבוננות שלנו, אז כן, למה דווקא בנקודה הזאת, למה בנקודה הזאת הוא מתגייר? למה הוא מתגייר? מתגייר בנקודה הזאת, אחרי ש... כלומר, בסימן צדיק ח', אז הוא אמר, השתכנעתי, קיבלתי, הגעתי למה שרציתי. אז הוא רוצה להגיד לנו, אני מקריא את זה עוד פעם, כלומר, אחר כל מה שהתברר במאמר ראשון, וזה לכן ככה מתחיל למאמר שני, ואחרי כן, או אחרי כן זה כמו, ואי אחר הדברים האלה, בתורה הדברים כאלה, אחר הדברים האלה, הרב בעולת ראייה, אז הוא מסביר, ואי אחר הדברים האלה של העקידה, ככה מתחילה העקידה, אחר כל מה שסופר, מראשית הספר ועד הלום, זה רקע למה שהתברר עכשיו פרשת העקידה. וכן זה, אני אומר פה, ואחרי כן, אחרי כן, מאחרי מה? אחרי כל מה שסופר. אחר כל מה שהתברר במאמר ראשון, מתוך הכשרתו ועל בסיסו, נבנית הקומה הבאה במאמר השני. ואומנם כבר בסימן צדיק ח' במאמר ראשון קורא המלך, מצאתי את האמת שחיפשתי, כאן הוא מתגייר למייסה. ככה מוצא לנכון רבנו לסדר את הדברים. כי כאן, עכשיו הוא מתגייר. הוא אומר לנו רבנו בזאת, שרק אחרי הבירור היסודי של המאמר ראשון, עם כל מה שהתברר שם, אחרי זה ורק אחרי זה, אפשר להצטרף לעם היהודי בצורה שלמה. מתוך בירור המסכת השלמה שמגדירה מהו ישראל, מהי יהדות. שמתוך כך אפשר לעמוד על מי הוא יהודי. ורק מתוך כך יכולה הצטרפות לעם ישראל וליהדות להיות אמיתית. מתוך עמך עמי, אלוקייך אלוקיי. כמו שאנחנו מכירים את זה בגירות של אמא של מלכות, של רות, אז זה הסדר, זה הסדר. מאמר ראשון, הוא מברך מה זה עם ישראל. מה זה עמך? אם עמך זו זה עמי, אז בסדר, עכשיו בוא, צריך, אז. אתה מבין מה זה עם ישראל? בוא נדבר על אלוקים. כי אין משמעות למילה אלוהים בלא הבנת המושג עם ישראל. מתוך עמך עמי, אלוקייך אלוקי. אז כן, ואחרי כן כאן נזכר בדברי מי כוזר. בנקודה זו, שם הוא מופיע סיפור מסגרת ההיסטורית. כזכור מתחילת עיוננו בספר, איננו חזים בגישה שסיפור הרקע הוא רק מסגרת לתוך, לנקודה הרעיונית שתוסבר באמצעות דברי החבר, שבהם העניין של ריאל.
רוח השם דיבר ברבנו, וברוח הקודש, הכל הוא חלק מהתוכן הענייני המהותי. כל אחד, בטעם עץ המסגרת, הוא כטעם פרי הרעיונות הפנימיים עצמם. בין שהתכוון לכך במודע, ובין שרוח השם הנוססת ברבנו מכוונת לזה. והנחת זו יש לידע גם בסיפור המובא כאן. אמנם, הסברת הסיפור באופן רעיוני, רוחני, אינה מערערת על האפשרות שאכן יש כאן תיאור היסטורי פשוט של דברים כמעט שמעם. אך כדוגמת יחסנו לסיפורי התורה, בהם מוצאים בתיאורי מאורעות ממשיים, סדר וקם רעיוני, המהווה את התוכן הפנימי של משל הקדמוני. כי אין מקרה לכמות דברים אלו האלוהיים. כן הוא היחס לדברי קודשו של ריאה. טוב, אז כבר בעל פה אמרתי את הרעיון הדומה, אז אני, עוד פעם, אני קורא את זה עוד פעם. אני חושב שהבנתי, בלי שאני, אין מה להוסיף פה הסבר. אבל בשביל התקן, אז כל פסקה, אז זה פעם. למישהו לא ברור משהו, שיעצור. בנקודה זו, שם מופיע סיפור המסגרת ההיסטורית. כזכור, מתחילת ימיננו בספר, איננו חוזים בגישה של סיפור הרקע, הוא רק מסגרת לתוך. אנחנו לא מקבלים את זה. לא מקבלים שהסיפור זה רק מסגרת, לנקודה רעיונית שתוסבר באמצעות דברי החבר. לא. לא רק בדברי החבר הם מעיינו של ריאל. זה פשוט לא נכון. למה? כי רוח השם דיבר בו ברבינו, ורוח הקודש הכל הוא חלק מהתוכן הענייני המהותי. הנה, כמו בהערות למטה, אז הבאת, כי דיברה רב ציודה, זאת אומרת ככה, רוח השם דיבר בו, זה ביטוי של הארי אנגל, בלקח טוב, והרב ציודה היה מביא את זה, בדברים, ככה הרב ציודה אמר לנו, בדברים הנכתבים ברוח הקודש, אחדות בין התוכן והסגנון היא מהותי. כלומר, ברוח הקודש הכל מתאים. התפל, אחד הוא מעיקר, ואם כן, אין תפל. וכן, ברוח הקודש הכל הוא חלק מהתוכן הענייני המהותי. הכל אחד, בטעם עץ המסגרת וכטעם פרי הרעיונות הפנימיים עצמם. בין שהתכוון לכך במודע, בין שרוח השם הנוססת ברבינו מכוונת לזה. וזה גם כן, זה מטבע לשני, כדברי האורים ותומים, בקיצור את כפו כהן, אז הוא כותב ככה, קיימו וקיבלו חכמי הדור, לשמור ולעשות כל האמור במטבע הקצר של שולחן ערוך והגאות הרמה. ולדעתי אין ספק כי הכל בכתב השם, בכתב מיד השם השכיל על ידם. קושיות רבות שהקשו עליהם אחרונים, ותרצו בדרך חריף ועמוק, וכמו כן כללו במתק וקוצר ראשונם דינים הרבה, ולאין ספק שלא כיוונו להכל. את כל זה הוא כותב כידוע על, על השולחן ערוך ועל המפה, האורי ותום. אז ברור שכל מה שדייקו בדבריהם, בכל מה שהוכיחו לכל מיני דינים, המון דינים, לאין ספק שלא כיוונו להכל. איך היה אפשר לרוב המלאכה? רק רוח השם נוססה בם, זה הביטוי שלו. להיות ראשונם מכוון להלכה בלי כוונת הכותב, וחפץ השם לאדם הצליח. והרחיל כדבריו, רב צדוק במחשבות חרות, והוא כותב, ונראה שמלאכת שמיים הצליח לידם להתקבל לפסק, עד שכל דבריהם אצלנו תורה שלמה, הוא בכלל התורה שבעל פה. נוכל לרמוז במה שלא כיוונו, כי בכל תורה שבעל פה שבידינו שהוא ממש דוגמת התורה שמכתב, כי כולם מרועי אחד ניתנו, והכל ברוח הקודש, ולא בא בשום דבר על צד המקרה והזדמן. אתם מן הסתם מכירים שזה הגרעין הרעיוני שמשתמש בו הרב בהקדמה לעניה. שם הוא מסביר את ההבדל בין פירוש לביאור. כי זה ממש לא בטוח שכל הפירושים שנכתבו אי פעם בהיסטוריה, נגיד, בפירוש החומש. אז
אז למה, לאיזה פירוש התכוון משה רבנו כשהוא כתב את החומש? לרש"י, לבן עזרא, לרד"ק, לרש"ר הירש, לרב קוק, בקיצור, אפשר לשאול פה שאלה, היא מורכבת מעשרות פרקים, כל מי שכתב אי פעם פירוש, והפירושים הם שונים. לאיזה מה התכוון משה? אז התשובה, אותה תשובה, זה לא מעניין אותה. זה לא משנה. כי פירוש זה מה שהתכוון משה. אבל עוד יותר חשוב מה שהתכוון משה, זה מה שהתכוון הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא התכוון שכאשר דברי משה יגיעו במשך הדורות, בכל הנשמות שיגיעו, ליצרו את האינטראקציה הרעיונית, מוסרית, רוחנית, משפטית, אמונית, שייצרו, זה כלול בכלל דבר השם שניתן למשה, ואם זה לא פירוש, אז זה ביאור. אז זה הבדל בין פירוש לביאור, כי פירוש, מסביר רב, זה מלשון לפרוס, אשר לפרוס הסורכי לסחור, שהסוחה הוא פורס את ידיו, הוא, כמו פירוש, זה כמו ופרסו השמלה. אבל ביאור זה כמו באר, זה להנביע את זה. להנביע את אוצר הרעיונות, להנביע, לדלות מזה, לשאוב מזה, להנביע את זה. אז זה הסבר שממש, יכול להיות שלא כל הפירושים שנכתבו הם פירוש. אז אם לא פירוש, הם לא נופלים בערכם האלוקי. כי אם הם לא פירוש, אז זה ברור. אז את אותו מודל אני משתמש פה גם. כל פעמים הרב מסביר את זה בכמה מקומות, הרעיון הזה, ציינתי פה את המקור. אז כן, חזרה למה שכתבתי פה למעלה, אז בין שהתכוון לכך במודע, ובין שרוח השם נוססת ברבנו מתכוונת לזה, בהנחה זו יש להם גם בסיפור המובא כאן. אנחנו שואלים, מה רעיון? ואנחנו לא מקבלים תשובה, אין רעיון, זה רק סיפור הדברים כהווייתם. לא, לא מקבלים את הגישה הזאת. אנחנו מחפשים מה רעיון. אמנם הסברת הסיבור באופן רעיוני, רוחני, אינה מערערת על האפשרות שכן יש כאן תיאור היסטורי פשוט של דברים כאן השמעה. זה לא עומד בסתירה. כמו סיפורי המקרא, שאנחנו לא ממהרים להגיד מה שכתוב במקרא לא היה כפשוטו, לא היה כמשמעו, לא היה בהיסטוריה, מה פתאום? עד שלא מתברר לנו בצורה חד משמעית שזה לא היה בהיסטוריה, אנחנו אומרים, היה כפשוטו. זה הכלל, כך כותב הרמב״ם במורים ברוכים ועוד ראשונים, על כל פעמים זה הכלל הנקוט בידינו. אנחנו לא אומרים שדברים אינם כמשמעם, אלא אם כן יש לנו אילוץ לעשות את זה. אילוץ הגיוני, אילוץ מוסרי, בירור מדעי. על כל פעמים, במקום שהדברים הם מתברים בצורה חד משמעית, שהם אינם כפשוטה, אז אנחנו אומרים דברים רק כמדרשם. אבל במקום אחר, אנחנו אומרים לא. כמו שכתוב, כך הוא. וזה שהדברים שהם כך הם, לא עומד בשום סתירה לכך, זה נותן לך מרחב אינסופי לעיון בדברי משל הקדמוני. כי כל מה שאירע, יש בו עוד משמעויות מעבר לדברים, לתיאורים ההיסטוריים, פשוטם כמשמע. אז זהו, אך כדוגמה, תייחסנו לסיפורי התורה, בהם מוצאים ביטורי מאורות ממשיים סדר וקו רעיוני המהווה את התוכן הפנימי של משל הקדמוני. אתם יודעים שהתורה קוראת, התנ"ך קורא לעצמו, לתורה, משל הקדמוני, זה דוד המלך ככה קורא לתורה, אז זה משל. אז כל התורה זה משל. אבל זה לא הכוונה שזה לא היה כפשוטו, אלא זה החיים וההיסטוריה, הם גם יש להם מימד משלי. כי אין מקרה כמו לחמו דברים אלו האלוהים, זה המטבע הלשוני של המהר"ל, אין מקרה לחמו דברים אלו האלוהים. כן הוא היחס לדברי קודשו של ריאת. אז כן, עוד פעם. אז אחרי כן, כנזכר בדברי ימי כוזר, גילה המלך הכוזרי את סוד חלומו לבזיר אשר לו. והחלום חזר, ונאמר לו בו לבקש את המעשה הרצוי לאלוהים בערי ורסן. אז אנחנו שוב מתעסקים פה עכשיו בסיפור ההיסטורי, לכאורה לא מתחמים.
במסגרת ההיסטורית שב ומופיע החלום. היסוד שהניע את כל המהלך, וגם שימש בו כמצפן פנימי, בניווט דרכו של המלך בבקשת המעשה הרצוי. והנה כאן, על ידי החלום, מוצא המלך את המקום להתקשרות הממשית עם קו החיים של העניין האלוהי שבהיסטוריה העברית אותו הוא ביקש. אז עוד פעם, במסגרת ההיסטורית שם הוא מופיע החלום. החלום, זה יסוד מאוד מהותי פה בספר כזכור, היסוד שהניע את כל המהלך וגם שימש בו כמצפן פנימי בניווט דרכו. זוכרים? דע נפשך מהי, ובקש לבורא, ובין כי היא תבינך. והחלום ממלא פה את הפונקציה של דע נפשך. החלום זה נפשך, זה תום הנפש. והנפש הזאת, בין כי היא תבינך, היא מבינה אותך, היא הבינה אותו, היא גרמה לו להבין, היא גרמה לו לנווט את דרכו. לא, זו הדרך בעליל שבגללה הוא מנפנף את הפילוסוף. ברכה במור עובר ריקוחים, מוצוף הרי המור לקוחים, אבל אל תשייך חוכמה יוונית שאין לה פרי כי עם פרחי, ואומר לו דברים שלך מאוד יפים, אבל יודע לי, אני כנפשי ישרה, והוגד הוגד לי בחלום, שאין לי כוח לשמוע את דבריך יותר, ואתה משוכבר. והאמת היא, שגם את הנוצרי ואת המוצרי הוא מיף בגלל החלום. אמנם, מה זה לא בגלל החלום? שם הוא אומר, אין שם היגיון. נו, אז מה אם אין היגיון? הלא הנוצרי יודע שאין היגיון, אני מתכוון שצריכה להיות אמונה. אמונה לא הולכת עם היגיון לפי הנוצרי. אבל אני לא בנוי לזה. אני בנפשי, הנה, בנקודה הזאת, הוא מתעסק עם הנקודה הנפשית. הנפש שלו לא בנויה לנהל את החיים שלו באופן כזה שלא מתיישב עם השכל. אז זה גם כן המימד החלומי, כלומר הנפש. על כל פנים, זה היסוד מאוד חשוב, זה לא רק אידאה מופשטת שמניעה אותו באופן קונקרטי, היא גם מנווטת אותו ואומרת לו, שמע, הדברים שלך הם לא נכנס עכשיו, נכון, לא נכון, לי זה לא מתאים. אז במסגרת ההיסטורית שב ומופיע חלום. היסוד שהניע את כל המהלך וגם שימש בו כמצפן פנימי בניווט דרכו של המלך בבקשת המעשה הרצוי. והנה כאן, על ידי החלום, מוצא המלך את המקום להתקשרות הממשית עם קו החיים של העניין האלוהי שבהיסטוריה העברית אותו הוא ביקש. צריך לשים לב להתפתחות, להתפתחות העניינים. כי פה זה לא רק באופן כללי. החלום הוא אומר, אני צריך מעשה רצוי. פה, עוד אני אדגיש את זה יותר בהמשך, אבל על ידי החלום, החלום אומר לו בצורה מדויקת לאן ללכת. מוצא המלך את המקום להתקשרות הממשית. זה לא רק מה החלום שלי בחיים, מה השאיפה שלי, מה הנפש שלי טובה? פה החלום אומר לו, לך להרי ורסן. הוא לא מספר לו על הנפש שלו. הוא מספר לו על המציאות החיצונית. וממד אחר. כאן על ידי החלום מוצא המלך את המקום להתקשרות הממשית עם קו החיים של העניין האלוהי שבהיסטוריה העברית אותו הוא ביקש. והוא מגלה את החלום שלו לבזיר אשר לו. סוד האמת הפנימית החלומית מתחיל להתגלות ולהתפשט. וההתפשטות נעשית באופן מודרג. בהתחלה לראש שריו, לבזיר אשר לו. ובתהליך איתי תלך ותקיף את כל הממלכה. ומשנוצר הקשר בין הממד הנשמתי לצד הפוליטי מעשי, מתעצם הכוח החזיוני בזאת באופן מופלא. והחלום חזר, ונאמר לו בוא לבקש את המעשה הרצוי לאלוהים ברי ורסן. אתם בונים, זה מה שכתוב, כתוב פה, קודם כל הוא מספר, סיפר על החלום שלו לבזיר.
ואחרי שהוא מספר את החלום שלו לווזיר, אז החלום חזר. זאת אומרת, אנחנו יכולים להביא שהחלום זה סוד האמת הפנימית החלומית. הנה, הוא מתחיל להתגלות, להתפשט. ההתפשטות נעשית באופן מודרג. בהתחלה לראש השרים, לווזיר. אבל בתהליך איתי, בסוף האמת הפנימית הזאת תלך ותתוודע אל כל אנשי הממלכה. אבל צריך לשים לו לב שכיוון שהממד הנפשי הזה מתחיל להיות דומיננטי בעיצוב של המציאות החיצונית מחוץ לנפשו של המלך, משנוצר הקשר עם הממד הנשמתי לצד הפוליטי, המעשי, כי הווזיר הזה זה איש פוליטיקה. שר הביטחון שלו, אני לא יודע מה. אז על ידי הירידה הזאת של הכוח הנשמתי, באפקטיביות שלו, באימפקט שלו, ברושם שלו, על המציאות החיצונית, מתעצם הכוח החיזיוני בזאת באופן מופלא, והחלום חוזר, ונאמר לו, בוא לבקש את המעשה הרצוי לאלוהים ברי ברסן. שוב, החלום. הוא אינו אילוסטרציה שאפשר בלעדיה. קישוט. מין כזה פיקנטריה שהסיפור מוסיף לך פה. לא. החלום הוא המהות. שעוגן הבירור היסודי על פי רבנו הוא במסעדה. דע נפשך מהי, ובקש לבורא, ובין כי היא תבינך. כל הנשמה דופק שוב ומהדהד בלב המלך, והנה מופיע החלום. הוא מופיע כאן כגימור המהלך עד כה, וכבסיס ההתרוממות לשלב הבא. כל שדובר והוסבר במאמר הראשון, היה רק בירור ומפרט לעניין החלום. בירור הדרך להפקת התביעה הנשמתית. והנה, על ידי בירור הדברים שבין החבר, שהוא בבחינת השכל למלך, שהוא בבחינת הנשמה, את זה כבר אמרנו כזכור, שם בתחילת מאמר ראשון, כמו ברמח"ל, שיש את הדיאלוג בין השכל לנשמה והתבונות, זה בדיוק אותו מודל. יכול להיות שהרמח"ל לקח את זה מהפנימיות של ספרנו, של ריאל. אבל כל פנים פה, ממלא החבר את הפונקציה של אמר השכל, והמלך ממלא את הפונקציה של אמרה הנשמה. אז על כל פנים, פה החבר הוא בבחינת השכל, והמלך הוא בבחינת הנשמה, אז מתמלאת הנשמה מרוב קשר עם השכל, מתמלאת הנשמה בבירות שכלית מפורטת, באינטואיטיביות הנשמתית עצמה, לובש לבוש שכלי מובנה מודע מבורר, והנה פעם החלום הנשמתי, דופק החלום הנשמתי, איננו רק שולל את המושג במסגרת החיים האקטואלית, בנייה אל הנעלם, הסתום, כמו שהיה במאמר ראשון. הוא אומר, לא, אני לא טוב עכשיו, מעשך אינו רצוי, כי אני נוהה למשהו אחר, גדול מזה, רק אני יודע שזה לא מה שאני רוצה. לא, כי פה, הפעם, אז החלום מודיע, מכוון ומדריך באופן מפורט, מכוון למקום מדויק, לרי ורסן. התוודעות לנו בזאת עם מימד מיסטי הקיים במציאות, יש בסגולת אוצרות תעלומת הנשמה לברר דרך ולחזות עתידות. זה מימד שעד כאן לא פגשנו אותו. לא שמענו עליו בספר, אבל זה מה שמתברר פה. ובירור נוסף עולה מציון החלום החוזר לקראת ההתגיירות המעשית. העמדה הנפשית שמתוכה מקבל האדם הבוגר על עצמו את עול המצוות, אינה יכולה להסתפק בבירור האמוני האידיאולוגי המלא שהוא קבלת עול מלכות שמיים בשביל קבלת עול מצוות. שהוא קבלת עול מלכות שמיים. עוד פעם, אני מקריא את המשפט הזה. העמדה הנפשית שמתוכה מקבל האדם הבוגר על עצמו עול מצוות, אינה יכולה להסתפק בבירור האמוני האידיאולוגי המלא שהוא קבלת עול מלכות שמיים. בשביל לקבל עול מצוות צריך יותר מאשר לקבל עול מלכות שמיים. בשביל קבלת עול מצוות צריך יותר מזה. נצריכת כאן
הערה כללית מחודשת, הערת חלום. ואין בכוח השכל בפני עצמו להניע את האדם לגילום עשיר ומלא של האמת הרעיונית בשפת המעשה. גם אם היו הסברים נפלאים ומשכנעים ומרוממים ועונים על כל התביעות של אישיות משכילה וביקורתית, כיוון שמגיעים לשלב שבו צריך לחיות את הדברים, צריך לחזור אל החלום. לשוב ולחוש את התביעה התאומית הנשמתית. כותב את הדברים הרב באורות התורה, העתקתי את הדברים. קיום התורה צריך לבוא מתגבור את הכוח הרוחני שבעומק הקדושה, שבעומק קדושת הנשמה, ששוטף את שטף החיים שלו על תנועות האדם היחידי והציבורי כולו בשטף פתאומי, ולא על רגע איטית וחיבור חלקי של צו לצו וקו לקו. באופן זה, הדבר הרחוק, יש לו יניקת חיים על פי מידתו, כמו הדבר הקרוב. ביסודי התורה, ביחד עם הפרטים, הסייגים ותיקונים, המנהגים והדרכות הישרות, האמונות הטובות, בכל צעיפיהם, פועמים פעימות חייהם כאחד כולם. מה שאין הדבר נוהג בקטנות האמונה, הבא מתוך צמצום הגיוני מדולדל, שצריך השכל לעמול עד שימצא לו יחס בין העיקר המתקבל על הלב, לפי השגתו, מה שהוא הבין בשכל, אל ההסתעפות הרחוקה של התהלוכות הפרטיות. ותמיד הוא נכשל ונחשל בדרכי החיים, ולא יוכל השכל המוגבל בכל חשבונותיו להאיר את דרכו ולשאוב על ידי כלי שבור זה של השכל, לפני עצמו, ממעיין הזורם והחי של אור השם בעולמו, ובתורתו לא יעצור כוח. מהשכל הרגיל, בכל כישרונו, יש שמה שגון לעזור עזר מעט את רוח החיים הפועם במלוא הנשמה, בשביל הסגנון והתיאור של איזה דברים פרטיים. אבל יסוד הכל, מבוע חיים, הרי רוח אלוקים שבלב, החי בתוכיותה של הנשמה, המלא עוז ותעצומות, אשר לא ייתן לדומי לו, על יכונן ונשים את ירושלים תהילה בארץ. כן, אני אגיד את זה, לא נקרא את זה בפנים עוד פעם, כי זה בעצמו, זה חזרה על מה שאני אמרתי בעל פה, על מה שאמרתי מקודם, מה שאני אמרתי, מה שהרב אומר, זה אותם דברים, אני מאמין שקלטתם, אני רק אומר בשלישית, בעל פה, הנה, זה שרבנו משבץ פה, את היסוד של החלום, שהוא המניע את המלך, מופיע עוד פעם אצל המלך, והוא מדריך אותו בצורה מיסטית, מופלאה, מודיע לו דברים במציאות, אבל לכל פנים, הנה היסוד של החלום, עוטף פה את המלך ומזיז אותו, זה נצרך לא רק להגיד לנו, הנה, כאשר החלום מתחיל לתת תוצאותיו, והמלך מתנהל על פי הקוד הנשמתי שלו, אז הבירור הנשמתי שהלך והתעשר ונהיה יותר בהיר כתוצאה מכל המפגש שלו עם השכל, אז פתאום יודע דברים שעד כה הוא לא ידע, והוא גם מודיע לו דברים במציאות, וממד מיסטי מתגלה פה. לא רק הרעיון הזה, עוד רעיון. הרעיון שצריך לשים לב, שפה עכשיו הוא ניגש להתגיירות ממשית, הוא עומד לקבל עכשיו את, על עצמו עול מצוות. הוא עומד להתגייר למעשה. ופה כל ההסברים של השכל לא מספיק פה השכל. החבר הוא לא מספיק. פה צריך להופיע מעבר לקבלת עול מלכות שמיים, שזה בבחינת כבר משהו מכריז על זה, מתברר לו. מכל מאמר ראשון, אבל פה, לעול מצוות, צריך ברור תהומי, הממד של עומק הנפש, שוב צריך להתפרץ בו, ומתוכו, אז אפשר לגשת לא רק באופן כללי לאהדת היהדות, לאהדת התורה, לאהדת ישראל, לאהדת ולקבל את העקרונות של האמונה, אלא מתוך הערת הנשמה הפנימית, התחושה הפנימית, של עצם החיים, מתוך כך אפשר לגשת אל
הפרקסיס, אלא המציאות המעשית, הממשית של קיום המצוות. והלכו שניהם המלך ושר צבאו. במהלך למימוש הממשי, המעשי, הולכים השניים, המלך והווזיר. כי אין תשקיף למציאות הפנימית. המלך זה הכוח הנשמתי, והנלווה המצטרף אליו בהופעתו הממשית הווזיר, מקביל לכוח הגוף הלאומי. אז יש פה את הנשמה ומצטרף אליה כוח, נציג תמציתי של הגוף. הנשמה הגופנית, הלאומית, הולכת אל המערה. אלה הערים ההן שבמדבר על יד הים, ושם בלילה הגיעו למערה שלכל שבת כדי לשבות היו באים אליה אנשים מהיהודים. מעלו במצב ישראל, מקומו וזמנו המקודש. הד לפסוקי מיכה, יום לבנות גדרייך, יום ההוא ירחקו, למין ישור ורמצור ולמצור ועד נהר וים ים והר ההר, והייתה ארץ לשממה ליושביה, ירים ההן ומדבר על יד הים בלילה מצאו מערה. ושם אנשים מבני ישראל שובתים שבת. הרחק מן היישוב, בקצה העולם התרבותי, במקום נידח, בשממות איתני טבע, בסתר מערה, נדחק את המהות הישראלית, השבת. אמנם דווקא שם במערה, הסוגרת מיחס לכל מציאות עולמית ומגינה מפניה, הוא במקום התגלות הדברים הגדולים. במערה, בנקרת הצור, מתגלים י"ג מידות הרחמים שאינם חוזרות ריקם. שם במערה שבהר סיני לימים הופיע הבירור האליהו היא, המוחלט, המבטל את אפשרות הכתרוג על ישראל, גם כאשר עזבו ברית, מזבחות השם הרסו ונביאיו הרגו בחרב. נקרא את ההערה פה למטה. שיר השירים רבה כתוב ככה, כתיב באליהו. שם, מתי שהוא מגיע למערה של משה רבנו בהר סיני. כמו שמסופר על זה שם במלכים. אז כתיב באליהו, ויאמר, קנו קינאתי לשם אלוהי ישראל, כי עזבו בריתך ואת ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בריתי? שמה בריתך? ואת מזבחותיך הרסו. אמר לו, מזבחותיי, שמה מזבחותיך? ואת נביאיך הרגו בחרב. אמר לו, נביאי, ואת, מה אכפת לך? אמר לו, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחת. אתה חמי, מה כתיב תמן? ויבט, והנה מראשותיו עוגת רצפים, עוגות רצפים. מהו רצפים? אמר רבי שמואל בר נחמן, רוץ פה, רצות צפיות. בכל מי שאמר דילטוריה על בניי. טוב, על כל פנים, כל הבירור הזה שאין לקטרג על עם ישראל, גם כאשר עזבו ברית, מזבחות השם הרסו, נביאה ברגו בחרב, זה מתברר שם במערה. בירור מאוד מאוד חשוב. ובמערת צורים, אופס, נפעל לנו בזמן טוב, במערת צורים, שם קונה רבי שמעון בר יוחאי, הודו והדרו. ומשם בוקע זוהר עץ החיים, שבזכות שממנו יתאמו ישראל, יפקו ניגו גלותה ברחמי, כידוע. במערה מכונסת נציגות היהדות בעולמה הפנימי, השבת. ושם, שם ובזאת, נכנסים המלך ושרו הגדול ליהדות הממשית. אל אנשים אלו הם התוודעו, קיבלו את תורתם, נימולו באותה מערה. כאן מתבלט התוכן עליו עמדנו בהקדמת הספר. בהתבוננותנו בשם הכוזרי, כך שאלנו, איזה מין שם זה לספר שיקרא אמונת ישראל ותורה תלויים בו? אין לך שם יותר מוצלח לקרוא דווקא על איזה גוי, שם של גוי, ומה...
במה נותן לך השם של הספר הזה, תוכן הספר, מתאים ששם הספר הוא המהות. כן, אבל כשהתבוננו בזה, אז אמרנו שגם בעליבותה, בשפלותה, ביותה שבויה במציאות החיצונית, המאפילה את אורה, מחניקה את רוחה ומאמאמת את זוהר יופייה, בכוח הנשמה הכלל ישראלי, למשוך מחבלי קסם ולשעבד אליה בעוצמתה שליט אימפריה. ממחשך המערה ההיא בוקע אור פלא. האומה יונקת מן הכל, ממקור הכל, ממשהו למעלה מן הכל, המנצחת את הכל, כובשת היא כשהיא נכבשת, מנצחת היא כשהיא מנוצחת, מקובצת היא בפיזורה ומושלת בשריבודה. בלשונו של הרב. אלא אנשים ההם, שארית ישראל, השרידים אשר השם קורא, נציגי הנשמה הכלל ישראלית כאן בעולם הזה, זה הכוח שיהפך אליו את הכל. להם גילו את ליבם ובפניהם קיבלו עליהם את דת ישראל ועם עולם שם במערה. אז שבת ומילה, שתי המצוות שצוינו במאמר הראשון, שבת אות הנשמה, העניין האלוהי כאילו דבק בה, והמילה, העניין האלוהי, שבעוד ברית קודש אשר שם בבשרם. אתם זוכרים, הביטוי, העניין האלוהי כאילו דבק בה, זה שם ממאמר ראשון, בסעיף פיוו. והמילה, המילה זה העניין האלוהי שבעוד ברית קודש אשר שם בבשרם. החותם האלוהי שבאופי המוסרי הישראלי הסולל את הדרך להכנסת כל משאבי החיים הגופניים, הנפשיים והרוחניים לשירות הצד האידיאלי התכליתי העליון. זה התוכן של המילה, זה הרעיון של המילה. עד שגם בהשתלבות הנפשית הגופנית של הנטייה המינית לא תיפרץ המסגרת האידיאלית השכלית המוסרית המפנה את עניין החיים לעדן העתיד ועומק האהבה באמצעות שלטון השכל והתמסרות לאידיאליות הכללית. שבת ומילה, תמצית המהות הישראלית. גם במאמר שלישי, בסימן זין, הדיוד, אז יהיה דיון במילה ובשבת כמאפיינים המיוחדים של ישראל. טוב. אני מבין שכדאי לה, רצוי לכם שנעצור פה, נכון? בגלל שאתם צריכים שתי דקות לפני מנחה, ושתתרגנו. אז נעצור פה. הרב, לגבי הקלטה, אני רואה שמישהו מקליט, זה הרב מקליט? כן, אני מקליט. הרב יוכל לשלוח לי את ההקלטה במייל אולי? כן, אני מחליט. טוב, תודה. יום חמישי, הרב יוכל שיהיה שיעור באיסור ממרגן? בלי נדר, בלי נדר, אני מקווה שכן. טוב. תודה. רב, להתראות. תודה רבה, רב. תודה. תודה רבה.